שלום לכולם. החלטתי לבדוק את נפח הריאות. ראיתי וידאו איך עושים את זה, ואני רוצה גם להכין וידאו כדי שיהיה לכם קל להכין דבר כזה לבד. בשביל זה קניתי תמצנת כזאת, שנפח שלה הוא 6 ליטר, וצינור גמיש באורך של מטר אחד. טוב, אפשר להתחיל לבנות את המתקן. הכנתי פה טייפ נייר, כזה סלו טייפ נייר, שאני רוצה בעצם לעשות, למדוד כל 250 מיליליטר. אני אדביק את זה פה. עכשיו אני הולך למלא אותו במים ולסמן כל 250 מיליליטר. מה שיש לי פה כוס מדידה, שאני יכול למדוד את כמות המים המדויקת. הבקבוק עצמו גדול. נתחיל למדוד. ולסמן. טוב, אחרי מאמץ של מזיגת מים, זה מה שיצא. אפשר לראות. אפשר לראות קצת יותר מקרוב. כל קו קטן זה 250. סך הכל יצא פה 6 ליטר, כשהקו האחרון כבר בהברגה. על מנת למנוע תאונות, הבאתי הכל לאמבטיה. עכשיו צריך למלא את הכלי הזה משהו כמו 10-15 סנטימטר. שבועיים. צריך להפוך את הצנצנת ככה שהמים לא יצאו מהצנצנת. צריך לסתום את החור. פה, אני אנסה. נכניס את זה מתחת למים, ככה הנה מים לא יצאו. יש פה כרגע בערך אוויר, 250 מיליליטר אוויר בערך. אפשר יהיה להוריד את זה אחר כך בחישוב. ננסה להכניס את ה...
הצינור פנימה. הנה הצלחתי. טוב, עוד ניסיון. אני חושב שהבעיה הייתה שהחור הזה קטן מדי. ואז ברגע שהייתי מנסה להוציא את האוויר מהריאות, זה היה נתקע כי המים לא היה להם איפה לצאת. זה היה כמעט בדיוק בקוטר של הצינור. אז אני אנסה שוב. נתתי את המים שוב. בריג בחזרה. עכשיו צריך קצת יותר בעייתי לסתום את החור. עושה את זה זריז פה. טוב, ניסיון נוסף. עכשיו אני מצלם מלמעלה קצת בטלפון. ננסה לראות, כן, בערך כמו שפעם שעברה 250 מיליליטר יצאו. הבקבוק לא ממש מלא. ניסיון, נשימה מלאה ואז נשיפה עד הסוף. טוב חברים, יש לי נבחיות ענק יותר בגדול מהבקבוק הזה. אני אעשה עוד ניסיון.